they're given the order, they can turn into an attack dog. They're capable of searching for weapons or a suspect in a building, in a tunnel, whether it's on the fourth floor, the ground floor, and they turn very nasty very quickly. אוקיי, okay. אביב, לפני זה יראה לכם קצת משמעת עם הכלב הזה שהוא מאוד מסוכן. אם מישהו נוגע בו כשהבעלים לא נמצא לידו הוא מאוד מסוכן, אבל כשהוא נמצא לידו אפשר לגעת אבל בחשש. אז ככה אין שום בעיה, אם מישהו מהקהל רוצה להיכנס לפה מוזמן להיכנס ללטף את הכלבים. יש מישהו שרוצה להיכנס? לא, אתם יכולים להיכנס. בואי בבקשה, כנסי את. כנס, שב, תלטף אותו, שב, כאלף טוב. הכלבים דרך אגב הם מרגישים בכל. אם בן אדם חולה הוא יודע, אם בן אדם עצבני הוא יודע. הם יודעים שהולך להיות כאן משהו, הם כבר במתח. אתה יכול ללטף את הכלב? אני עכשיו יכול להחזיק את הכלב? היי, שב! ראיתם? ברגע שקיבל פקודה, עשה את הכל. מה עם הכסף שאתה חייב לי? Basically, you saw that he was able to stroke the dog, but the minute he gave him the order, the dog obviously carried out the attack straight away. עכשיו נרדגים לכם, את הכלבים האלה הם עושים משמעת. אביב, תן לכלב שלוש. אתם אומרים, בלי לדבר עם הכלב. בקש ממנו לקום, בלי לדבר. עזוב את הרצועה ולך. תעמוד בפינה שם. בקש ממנו לרדת. שתיים, קרא לו. אתם שמים לב שהפקודה היא זהה גם לכלב הזה, למה הוא לא עושה? כלב, כל כלב מקשיב לבעלים. הנה לדוגמה, הלוואי אם אשתי הייתה מעולפת ככה. כלב טוב. חבר'ה, זה לא התעללות בכלבים, זה הכל באהבה, שלא תקבלו את זה לנכון. So basically said they choose every dog to work with the trainer, and the dog is trained to get the orders only from the specific trainer. So you saw that when he gave it, the dog listened to him, but the other dog didn't react. And his private joke was that he wishes his wife would also be as trained as that. I don't know if I should have translated that. אוקיי, okay, ראיתם שאמרתי לבן שלי, לאביב, שילך מכאן, ועל מנת למה? אני לוקח עכשיו אקדח. מישהו מוכן לבוא להסתיר אותו? כי האמת שלנו פה אמצעים, אז שמתי כל מיני קרטונים ופחים. אני אשים אותו. אביב, תגיע לפה אביב. אל תגלו לו איפה זה. חבר'ה, זה כלום. כלבים מחפשים על שטחים פתוחים, על מבנים, פשוט פה אין תנאים. So he's basically hidden something, the dog was taken away and he's going to detect it. Obviously this, we haven't really got the right environment, but these dogs are capable of finding anything on a wide terrain outside. בגלל הביטחון של כולם מסביב, הכלבים האלה אמורים לעבוד בלי זמם בזמן החיפוש, אבל במקרה הזה אנחנו ניתן לו לעבוד עם זמם, עם מחסום פה. תושיב את הכלב, תושיב, ותגיד לו לחפש פה על כל השטח. עוד פעם, זה לא שטח, בכלל זה שטח גדול, והכלבים עובדים בלי זמם, עם זמם מאוד קשה, עם מחסום פה. תן לו לעבוד. אתה צודק. לא משכנע, אין שום בעיה. חגורה,
תוריד לו זמן. חבר'ה, יש 100,000 כלבים עובדים עם אוכל. זה שיטה של העצלנים, הכלב עובד בשביל האוכל, לא בשבילך. אנחנו לא עובדים עם אוכל, עובדים עם אהבה. אביב, תמשיך לחפש. הכלב הזה פה פעם ראשונה, דרך אגב, שעושה את החיפוש הזה. למה עכשיו אנחנו לא משחררים? עוד פעם, כי זה כלב מאוד מסוכן. הכלב בן 2.5. לא, הוא מחפש משהו אחר, אני לא יודע מה הוא. זהו, עזוב. תשאלי לך עוד פעם מה יש שם. ריח. טוב, ריח. קח אותו. קח את הכלב. טוב. יפו הכפיים לכלב. עכשיו הכלב הנחמד הזה שראיתם, שים לו בבקשה אביב ו... אתה לא, אתה, אין לך את הזמן משהו. שים לו זמן. יש מישהו מתנדב לעמוד אובייקט? לא, יוכל אותך, גברת. אני מוכן. אבא, תשימתי. Anybody want to volunteer as an object? Great. What a brave guy. I wouldn't be going in there. למה הכלב הלך לשם? והוא קלט האיש הזה. הוא אמר לך לחפש את השרוול. נכון מאוד. שרוול זה לתקיפה לכלב. אתה יכול לעזור לנו להביא את השרוול משם? אוקיי, פה אני רוצה שתתרגמי. חבר'ה, אני קורא לדבר הזה הבלוף הכי גדול. כל מי שלא מבין בכלבים, במדינות מזמינים אותם, לוקחים אותם לאיזשהו יער, לאיזשהו מבנה, ואומרים לכלב, חפש. מה הכלב מחפש? מה הכלב מחפש? את הריח של החליפה או של השרוול? אני אומר לכם באחריות. אני, ממקים יחידת העוקץ, הקמתי את הכלבייה בימם, והייתי מפקד הכלבייה של המשטרה. טסתי להולנד פעם ראשונה בשנת 87. נתנו לי את זה. אמרו לי, יש לנו בהולנד כלב מאוד מסוכן. אתה מוכן לעמוד לו? אמרתי כן. שלחו עלי כלב, הכלב הגיע, זרקתי את השק, הכלב הלך לשק, לא עליי. אז זה עבודה בעיניי. כלב אמיתי עובד עם זמם, עם מחסום פה. עכשיו אנחנו ניקח את הבחור שמתנדב, אנחנו ניתן לו את השרוול, שהכלב יגיע אליך, זרוק את השרוול עליו. אוקיי? כנס לפה. אתה בטוח? כן, וכן, לא, תעמוד פה. איפה... So basically the dog is very attached to the smell of the sleeve, so basically when he went to search, he went straight to where the sleeve was hidden. It's not the method that he works with. He's trained and established the canine unit for the special forces in Israel. אתם רואים, הוא כבר קלט את המטרה. שב. הבחור עכשיו יזרוק עליו שרוול ותראו מה יקרה. אני לא משחרר את הכלב, מכיוון. צא החוצה, זרוק עליו, זרוק! קוף! די! עזוב! אליי! שב. ראיתם? לא, איפה הכפיים לכלב? לא, אני לכלב. Yeah.
הוא יגן על היד האלה. אני. יש לך ביצים? היו. היו. It was very nice knowing you. לא, הוא בא אליך, אתה פשוט נותן לו את היד, וזהו. נותן לו את היד. יש נשים חבר'ה, בחור אמיץ, כל הכבוד. תודה רבה לכולם. ארצה. זהו, יכול לעזוב את השרבות. תודה לכולם. אז מי שרוצה כלב... איזה גיל מקבל?